שלום, שלום חברים, בוקר טוב. הנאים השכנים בעינייך? שאלו סוחרות פוטנציאליות בספר דירה להשכיר, אז ברוב המקרים התשובה היא כן, אבל מה קורה כשהשכן לא מפסיק להרעיש, חוסם את החנייה, אוגר זבל? עורך דין עוז כהן, מומחה לסכסוכי שכנים, כבר כאן כדי להסביר לנו מה אפשר לעשות במקרים כאלה. שלום, ויש לא מעט, עוד מעט כל הדוגמאות על איך איכות החיים יכולה להשתנות בגלל שכן. אלימות מסוג אחר לגמרי, אבל עדיין משפיעה מאוד על איכות החיים, ואני מדברת על יחסים בין שכנים. מי מאיתנו לא התעצבן פעם על איזה שכן שעשה קצת רעש, חסם לו את החנייה? אז עוז כהן כתב ספר שנקרא בתים משותפים, והוא מתאר שם גם את יחסי השכנים, ובהרבה מקרים יש עילה לתביעה. שלום לך. שלום. אני באופן אישי מכירה מישהי שגרה צמוד לבתים פרטיים, ובגדר ליד גרה מישהי שהיא אספנית זבל כפייתית, והגדר שלה, החצר שלה מלאה בבקבוקים. פעם הם פתחו את החנייה, אז הצלחתי לראות שזה אפילו ממוין, הזבל מאוד מסודר, אבל זה פשוט מכה. ומישהי אחרת שהשכנים שלה מלמעלה עושים רעש על בסיס קבוע בשעות המותרות, כדי לעצבן את השכנים האחרים, וזה יכול להוציא אותך מדעתך. זה נכון. אנחנו יכולים לעזר בבית משפט. לפנות לבית משפט, גם עם המטרד וגם עם הרעש, זה לא בדיוק בסף המדעי, עדיין בית משפט מבין, בתוך עמו הוא חי. וניתן לפנות לערכאות מתאימות, לדרוש להפסיק את הרעש, לדרוש להסיר את המטרד. באילו מטרדים אתה נתקלת? נתקלתי במטרדים של הנחת פסולת ליד דלת, ברעש באמת מכוון כדי להציג במסגרת מלחמת התשה. הרי יש חיכוך מאוד גדול בבית משותף, אז איך מכניסים לשכן, מה שנקרא? מלחמת התשה. דברים קטנים, רעשים, יש חיכוך, יש קרבה פיזית, ומתחילים להציק. ואפשר לפנות גם בתביעה למניעת הטרדה מאיימת במידת הצורך, אם יש הטרדה, או אם יש הטרדה, לא חייבת להיות הטרדה. אבל מתי השכנים האלה נפגשים? לא יודעת, אני גר בבית משותף. חוץ מאת ועד הבית, שאני רואה אותו פעם בשנה, לתת לו צ'קים, היום זה לא מה שהיה פעם. מי מכיר את השכנים? זה מאוד תלוי. יש מקומות, יש שכונות, שיש ילדים, ויש משחקים בחצר, ויש מפגשים עולים, יורדים, בדרך בבוקר לעבודה. כל הזמן יש איזשהו חיכוך. החיכוך הוא תמידי, הוא 24 שעות. אפילו שעושים רעש בדירה שלך, שומעים את זה בדירה ליד. ואז הדירה ליד רוצה לנקום, אז הוא שם לך את הזבל שלו בפתח הבית? לפעמים זה מדרדר לדברים כאלה, לפעמים גם לדברים יותר גרועים. ב-2004, באוגוסט 2004, שכן הלך לשכן אחר, ביקש שינמיך את הרעש, והוא נרצח. ב-28 לנובמבר 02, אלמליח, המנוח אלמליח, אודי אלמליח, נרצח, לאחר שהוא בסך הכל פתח סתימה על הגג, שהייתה סתימה. אז הצינור הגיע לשכן למטה, הצינור שפותחים, ופשוט השכן עלה עם אקדח והרג בו שתי יריות והרג אותו. זאת אומרת, זה יכול להידרדר למצבי רצח. החיכוך הוא מאוד, יש בעצם בבית משותף. מה זה בית משותף? זה כמו מדינה. יש לך את הכלל האוכלוסייה, אספה כללית, כנסת, יש ועד בית, שזה כמו ממשלה, יש רכוש משותף שצריך לנהל, יש חיכוך, יש דברים שהם בעצם מאבקי כוח, מאבקי שליטה, יש משאב שנקרא רכוש משותף, גינות, כוח, שליטה על כספים. ומי הגוף שאליו פונים דבר ראשון כשיש סכסוך בין שכנים? אז יש את המפקח על רישום מקרקעין, שזה שופט, מקביל לשופט שעובד במשרד המשפטים, אליו מגישים תביעות. הוא יושב בלשכת רישום מקרקעין, מה שנקרא טאבו, מגישים אליו תביעות בגין סכסוכי שכנים, והוא יושב ומתעסק רק בענייני סכסוכי שכנים, ואליו מגישים את התביעות, ועדי בתים, סכסוכים בין דיירים. ניתן גם להגיש במקרה של השגת גבול גם לבית משפט שלום. יש גם דברים אחרים שאפשר לעשות שאינם דרך בית משפט? כמובן, וזה רצוי, וזה מאוד כדאי, כי בסופו של דבר, אחרי שחוזרים מבית משפט, נפגשים תחת אותו קורת גג,
ועוד פעם החיכוך, ועוד הפעם המגורים תחת אותו מקום. עדיף תמיד לדבר. יש את האגודה לתרבות הדיור שעושה גם מפגשים וגישורים. כן. באמת, עדיף להימנע מלהגיע למצב כזה. הבעיה היא שכשפונים לבית משפט, הכסף שעולה לשכור עורך דין ולפנות לבית המשפט, והתהליך הארוך הזה הוא הרבה יותר יקר ממה שבסופו של דבר, אתה מבין, אם יש לך בעיה עם רעש של שכן, בסופו של דבר אתה תמצא את עצמך משלם על זה 50,000 שקל, שכר עורך דין ותהליך וימי עבודה, זה משתלם? לפעמים זה בלתי נמנע. יש מצב בבית משותף שהשכן בודק עד איפה הגבולות ההתרחבות הטבעית שלי. כלומר, אני אנסה להשתלט ואני אנסה להשתמש בכוח, ואז אני אראה, לפעמים בית משפט הוא באמת המעצור האפקטיבי, לבוא ולהגיד, הנה בית משפט, חוויתי את החוויה הזאת, עכשיו לא בא לי לחזור לשם, אני עכשיו ילד יותר טוב. כן. טוב, שלא נדע מצרות, מה שנקרא. אולי עדיף בית פרטי על דונם, זה תמיד. אין שכנים, ונגמר הסיפור. זה תמיד. גם לזה יש צרות, אגב. גם לזה יש צרות.